אי ספיקת לב הוא מצב קליני בו הלב מתקשה לבצע את תפקידו. זו מחלה נפוצה, שכיחותה בקרב האוכלוסייה עולה בשנים האחרונות. עוד על המחלה בסרטון הבא. אי ספיקת לב היא מחלה שבה הלב מתקשה להזרים דם לכל האזורים של הגוף כדי לספק חמצן לרקמות ולסלק את הרעלים שמצטברים בתוך הרקמות. אי ספיקת לב נגרמת על ידי מספר רב של גורמים. הגורמים האלה למעשה גורמים לנזק בשריר הלב וירידה בכושר התכווצות של הלב ברוב המקרים. אחת הסיבות השכיחות ביותר היא כשיש התקף לב, שהוא למעשה חסימה באחד העורקים בלב, ולכן אזור של השריר לא מקבל מספיק חמצן ומפסיק לתפקד. סיבה נוספת היא נזק כללי ברוב אזורי שריר הלב כתוצאה ממחלה ויראלית או רעלים שפוגעים בתפקוד של הלב, כמו אלכוהול למשל, מדי פעם יש תרופות מסוימות שעלולות לעשות את זה, ולפעמים מחלות גנטיות שפוגעות בשריר הלב. גורם שלישי הוא כשיש מחלה או חוסר פעילות נכונה של אחד המסתמים בלב. ואם יש פגיעה באחד המסתמים כך שהפתח הוא צר מדי, או הוא לא נסגר בצורה נכונה בזמן שאמור להיות, אז הדם חוזר לכיוון הלא נכון. יש מספר רב נוסף של גורמים שעלולים להחליש את הלב, למשל יתר לחץ דם, שהיא מחלה בעצמה מאוד מאוד שכיחה באוכלוסייה, שגורמת לעומס יתר על שריר הלב, ודברים נוספים כמו מומי לב מלידה, אמנם באחוז מאוד קטן מהאוכלוסייה. אי ספיקת לב היא מחלה שעולה בשכיחות שלה בכל העולם. שתי סיבות עיקריות למצב הזה. קודם כל, היא בעיקר מחלה של אוכלוסייה מבוגרת יותר. אם אנחנו מדברים על מספרים באוכלוסייה, אנחנו בדרך כלל רואים סדר גודל של 2% ברוב האוכלוסיות, בעולם המערבי לפחות, שסובלים מאי ספיקת לב, אבל מעל גיל 75, השכיחות עולה אפילו יותר לעד כ-10% מהאוכלוסייה. דבר שני, אנחנו מצליחים לטפל יותר טוב בכל מיני מחלות לב מאשר מה שיכולנו לעשות לפני 20-30 שנה. יש כל מיני טיפולים חדשים, טכנולוגיות חדשות, גם מבחינת תרופות, צינטורים, ניתוחים, קוצבים למיניהם, שעוזרים לחולים לשרוד יותר זמן. ולעומת בעבר, שחולה היה נפטר מסיבוכים של המחלה שלו בגיל, בשלב הרבה יותר מוקדם, עכשיו הוא שורד יותר זמן ומפתח אי ספיקת לב כתוצאה מהמחלה שלו.